החיים בעולם המודרני הם חוויה מאתגרת. לכל אורך היום אנחנו צריכים לעשות בחירות. מה לגוש, מה לאכול, איפה לגור, באיזה תחבורה להשתמש, איזה סלולרי לקנות, איזה מסעדה לאכול, איזה סרט נראה הערב. כל כך הרבה אפשרויות. איך אפשר להחליט משהו בכל העומס הזה? אבל תארו לכם שמישהו היה יודע מה מתאים לנו. דואג לנו, מסנן את האופציות, חוסך את ההתלבטויות ובוחר בשבילנו. בדיוק את מה שמתאים עבורנו. נחמד, לא? בדיוק בשביל זה קיימות מערכות המלצה. שלום, אני פרופסור ברכה שפירא מאוניברסיטת בן גוריון בנגב. אני שנים חוקרת ומפתחת את התחום של מערכות ההמלצה באקדמיה ובתעשייה. אני רוצה להזמין אתכם למסע מרתק. יחד נגלה מהן מערכות המלצה, איך הן עובדות, נכיר את האלגוריתמים המתקדמים ביותר, נבין איך בונים מערכות המלצה, מהן השיטות השונות וההבדלים ביניהן, מהם האתגרים, למה מתאימה כל שיטה ואיך מעריכים את איכות המערכות. וזה לא הכל. היי, אני עמית לבנה, דוקטורנט בתחום מערכות המלצה. יחד איתי תתנסו בעבודה מעשית בתכנות, מימוש אלגוריתמים ותכירו ספריות קוד רלוונטיות ועדכניות. הסטודנטים בקורס יממשו אלגוריתמים שונים, יפתחו מערכות וגם יעריכו אותן, ואפילו ישתתפו בתחרות קאגל ייחודית עם נתונים של חברת טאבולה. בנוסף, נפגוש מומחים מחברות מובילות בתעשייה שיתנו לנו הצצה לאיך הדברים קורים באמת. אז הצטרפו אליי, המלצה שלי.